שלום, צופים יקרים. בדקתי בתכנים של ההרצאות בערוץ הידברות, האם מעוגן הנושא של דברים לזכר נפטרים, הספדים, ולא מצאתי. אז מצאתי לנכון לתת כאן הצעה של רעיונות שכל אדם יכול לבחור. במידה וירצה להשתמש בהם בעת הצורך. נקווה שבעזרת שבעצ... השם לא נזדקק להם. אני קורא להרצאה דברים לזכר הנפטר ולעילוי נשמתו. הדברים האלה, ההספד בדרך כלל נאמר בעת הקבורה, בשבעה, בחודש, באחד עשר. חודשים, וביורצייט, באזכרה השנתית של כל שנה. רצוי מאוד בתחילת הדברים להעלות לנס את מידותיו של הנפטר, את אמונתו, את קיום המצוות על ידו. כמובן, אנחנו לא מספרים אם היה לו איזה שעון שעולה 45 אלף דולר, לא רלוונטי. מידות טובות, דברים שקשורים להשקעה בחלק הרוחני שלו, במידות, בתיקון המידות. אלה הדברים שנשארים לאחר מכן. חז"ל אומרים שמצווה להספיד את המת. מצווה לומר דברים לזכרו של המת, מפני שזה מועיל, זה מועיל לנפטר. וזה מועיל למשתתפים. זה מועיל לנפטר, מפני שכתוב האדם לא מגיע למחיצתו עד שמספידים אותו כראוי. רצוי להספיד את הנפטר כראוי. וגם המשתתפים או המנחמים נהנים מזה, מפני שקהלת אומר, טוב ללכת לבית האבל מאשר ללכת לבית המשתה. והחי ייתן אל ליבו. חשוב מאוד, כשהולכים לבית האבל, יש הרהורים, יש מחשבות, יש אפשרות קל מאוד לאדם לחזור בתשובה, להרהר תשובה, להרהר תיקון מידה מסוימת שאצלו מקולקלת. וכמובן, כשאדם מגיע לכנס כזה של עילוי נשמה, אז לא רק הנפטר נהנה מזה, אלא גם הנפטר נהנה גם מהעובדה שהמשתתפים נותנים אל ליבם, לומדים, הולכים עם משהו בתוך הכיס שלהם, לומדים איזה דבר מסוים. יש לנפטר גם נחת רוח בשמיים מזה. חז"ל אומרים שחשוב מאוד שהבנים, שהקרובים, בנוסף לקדיש, שיש לו חשיבות גדולה, אנחנו נדבר אחר כך, שיקבלו על עצמם איזושהי מצווה, שלפני כן היו חלשים בקיומה. אפילו דבר קל שבקלים. למשל, נתנו דוגמה, שאדם יקבל על עצמו, אם אפילו שהוא מגלה את ראשו, יקבל על עצמו כשהוא מברך. ברכה מסוימת יכסה את ראשו. זה עושה דבר גדול למת, מפני שבעטיו של המת, בגללו אתה מקבל על עצמך את המצווה הזו, יש לו חלק בעולם הבא. נפשו נהנית בעולם הבא מהדבר הזה. וחז"ל אומרים, בדרך אגב, הלכה שקשורה לזה, אם אדם או רוצה לברך, ואין לו במה לכסות את ראשו, שלא ישים את ידו על ראשו, מפני שאין הגוף מכסה את עצמו. אבל הוא יכול לבקש מחברו, שחברו ישים את ידו על ראשו, במידה ואין לו דבר אחר במה לכסות את ראשו. כשאדם מקבל על עצמו מצווה מסוימת, או מידה מסוימת שהייתה מקולקלת אצלו, לתקן אותה. לזכרו של הנפטר, בוודאי הוא מחולל פנאים שם למעלה. חכמים אומרים שהקדוש ברוך הוא, כשהנשמה עולה למעלה, הוא אומר למלאכים, רדו, שמעו, מה הבריות אומרות על הנשמה הזו, על הנפטר. יש כאן שאלה קשה. הרי אנחנו יודעים שהכל בספר נכתב. הכל מתועד. הקדוש ברוך הוא יודע, כל דבר ודבר שאדם עושה, הכל רשום למעלה. מה הוא צריך לבקש מהמלאכים שירדו כדי לשמוע כביכול דבר חדש? הרי מספרו על החיים של האדם שעברו. אלא מכאן, שחשוב מאוד שנספר, שנדבר, שנספר על המידות, על המעשים הטובים. שעשה האדם במשך חייו, על החינוך שחינך את בניו, על הדוגמה האישית ששימש בסביבה שלו, בקהילה שלו, על המעשים שעשה למען הזולת. עצם הסיפור, יש לזה חשיבות גדולה בשמיים. והרי יעקב אבינו, לפני שנפטר, קרא ליוסף לי בנו. וציווה עליו ואמר לו, אל נא תקברני במצרים. יש את הפשט של הדברים, ורש"י שם אומר שהוא מבקש ממנו לא לקבור אותו בניכר, במיוחד באדמת מצרים הטמעה. יש את העניין של הגלגול, שהאדם בתחיית המתים מתגלגל וכך הלאה. זה הפשט, שכדאי שאדם ישתדל להיקבר באדמת הקודש בארץ ישראל. אבל יש מעבר לזה משמע אחר, הרבה יותר עמוק. יעקב אבינו אומר ליוסף בנו, ובזה הוא יעביר לאחים, אל נא תקברני במצרים, אל תקבור את המורשת שלי, את המסורת שלי, את מה שאני מסמל, אל תקבור את המהות שלי. את החלק הרוחני, את מה שלימצתי אותך, את מה שחינכתי אותך, אותם ערכים שהעמדתי מול עיניי. את כל זה אל תקבור בבקשה במצרים, כי יעקב אבינו ידע שאם עם ישראל יאריך בגלות, יש את הסכנה של ההתבוללות ושל השכחה. ואדם חס ושלום יכול לאבד את זהותו, לזה התכוון יעקב כשאמר אל נא תקברני במצרים. ובעצם כל נפטר, כל נפטר אומר לבנים שלו, לסביבה שלו, לקרובים שלו, אל נא תקברוני. נכון, אנחנו קוברים את הגוף מהפרתה ולהפרתה שוב. זה כן. אבל יש דבר אחר שאנחנו לא צריכים לגבור. את הזכר, את המידות, את הזיכרונות היפים, את אותה מורשת שהשאיר הנפטר לבניו, לסביבתו, לקרובים שלו, את זה אסור לגבור, אסור לשכוח. ולכן חכמים אומרים, יש שתי מצבות שאנחנו עושים לנפטר. יש את המצבה הרגילה שאנחנו בונים לו את השיש וכותבים שם כל מיני דברים. אגב, אומרים חכמים לא להרבות בשבחים שם על ה... במיוחד לכתוב רק דברים אמיתיים, כי זה גורם לאיזשהו קטרוג למעלה. אבל כשמדברים על הנפטר, שם חכמים הרשו לנו להגזים אפילו, לספר מעבר. ואפשר גם להפחית ממגרעותיו של הנפטר. אז אמרנו, יש מצבה אחת שאנחנו בונים לנפטר, אבל יש מצבה אחרת שהנפטר בונה לעצמו. זו המצבה הרוחנית שלו, הזיכרונות שלו, מה שנשאר ממנו. זו מצבה שאין הזמן שולט בה. ואין מלאך השיחה שולט בה. המצבה הרגילה שעשויה משיש, שתהיה משיש הכי מפואר, בסופו של דבר הזמן יכול לכלות אותה, מה שכותבים על המצבה יכול למחוק אותה. אבל דברים נצחיים לעולם הם לא נמחקים. חכמים אומרים שאדם בחייו פועל בשני מישורים. הוא פועל במישור הגשמי. כמובן, אוכל ושותה ומתענג וישן ומלביש את גופו, סח את גופו, כל הדברים שקשורים לעניין החומרי שלו. זה מקביל לנפש הבאמית שיש לאדם, הגוף, החומר. ויש נפש מעל זה, הנפש האלוקית. זה החלק הרוחני של האדם, הנשמה של האדם. שם האדם גם צריך לפעול. יש הבדל בין המזון של הגוף למזון של הנשמה. הגוף מקבל, מקבל מזון. הוא רוצה עוד ועוד. מאכילים אותו, משקים אותו, מנבישים אותו, מטפלים בו, מרפאים אותו וכך הלאה. הוא מקבל. המזון של הנשמה זה הפוך. זה הנתינה, ההנקה, החסד, הדאגה. התפילה, האמונה, כל הדברים שיש בהם הענקה, יש בהם נתינה וגמילות חסד, זה החלק הרוחני של האדם. החכמים קראו לחלק הגשמי חיי שעה. אלה דברים זמניים שהולכים. כמה הגוף הזה יכול להישאר בעולם הזה, כמה שיישאר בסופו של דבר מתכלה והולך. ואילו כל מה שאנחנו עושים, כל דבר שאנחנו מכניסים לקופה, הקופה של הזכויות, של המצוות, של החסדים, כל מה שנכנסים, הכל נשאר והולך איתנו לעולם האמת. זה חיי נצח. אלה דברים אמיתיים שנשארים אחר כך לאדם, נשארים איתו לאורך ימים, כמו שחכמים מדמים את זה. למשל, של שלושה סוחרים. שלושת הסוחרים לא הצליחו בחיים העסקיים שלהם. והנה שמעו שיש איזושהי מדינה, רחוקה כמובן, מדינת הים, ששם גילו הרבה פנינים, הרבה יהלומים, וכדאי. לעשות עסקים שם, והחליטו שלושתם להפליג למרחקים עד למדינה ההיא כדי לעשות עסקים, להשקיע, כי לא הלך להם איפה שהם נמצאים. אכן, הפליגו. כל אחד הצטייד בשק גדול, שק שאפשר למלא אותו אבנים טובות ומרגליות. ונסעו. אחרי כמה ימים של הפלגה, של נסיעה, עגנו בנמל, ושם בנמל פגשו בשומרים, במוכסים, ואמרו להם, תראו, יש לנו חוקים, יש לנו כללים במדינה הזו. כל מי שבא, זר שבא אלינו, יכול לשהות במקום חודש ימים בדיוק, לא יותר. אנחנו רושמים את השעה מתי שהוא מגיע, וחייב להתייצב לאחר שלושים יום בדיוק במקום ולעזוב את העיר, לעזוב את המדינה. אכן נרשמו שלושת הסוחרים מיודענו והחליטו ללכת לעשות עסקים, לעבוד. החליטו שלא ילכו ביחד הפעם, אלא ייפרדו. כל אחד הולך לכיוון אחר כדי שיוכל לקנות מה שיותר, וקבעו מפגש עוד שלושים יום להיפגש בנמל כדי לחזור בחזרה הביתה. שלושתם, איך שיצאו מהנמל, רואים העיר הגדולה הזו, שזו עיר יפייפייה, בניינים מפוארים, הרבה ברק, הרבה צבע. הרבה אורות, הרבה תנועה, הרבה יופי. ואז הראשון אמר לעצמו, תראה איזה יופי, איזה תענוגות, איזה דברים יפים. יש לי זמן, 30 יום זה הרבה זמן. אני הולך קודם כל להתענג, אני הולך קודם כל לסדר את, ה... את הראש שלי. אחר כך ימצא זמן, אבל כמובן יום, יום לאחר יום והיצר הרע משך ומשך ותענוג אחד משך את התענוג השני עד שהוא בזבז את כל כספו ובסוף החודש חזר כלעומת שבא לנמל עם שק ריק מלא אוויר. השני, גם כן, יש לו ראייה טובה כמו הראשון, הוא ראה התבשם, איזה יופי, איזה עיר, איזה תענוגות, החליט חציו לשם וחציו לכם. הוא אומר, אני אחלק את הזמן שלי. חלק מהיממה אני הולך לקנות, לעשות מסחר, והחלק השני אני מבלה. וכך עשה. כמובן, בסוף החודש חזר למקום, כשמחצית מהשק שלו בסך הכל הייתה מלאה. השלישי שהיה החכם מכולם, גם כן ראה את כל מה שהם ראו, אבל הוא הפנים את הדברים, והוא ידע שיש לו מטרה, יש לו משימה שבגללה הגיע למקום הזה, למדינה הזו, לעיר הזו, והוא אומר, לבלות אני תמיד יכול לבלות. עכשיו, אני, יש לי מטרה אחת, אני הולך לקנות לעשות את המסחר ולמלא את השק שלי כהלכה. אכן, במשך כל החודש, השק במסחר הלך לאורכה ורוחבה של העיר, וקנה את האבנים טובות, את היהלומים, ומילא כמובן בסוף החודש עם שק מלא. שלושתם נפגשים, אחד עם שק ריק, אחד מחצית מהשק, והשלישי עם שק מלא. אלה שלושת הטיפוסים שאנחנו... פוגשים בעולמנו. יש אדם שיותר משקיע בחלק הגשמי שלו. אתם יודעים מה? משקיע רק בחלק הגשמי שלו. הוא חושב שהוא בא לעולם הזה רק כדי להשתעשע, רק כדי לאכול, להתענק ולמלא את האבותיו בלבד. האדם הזה חוזר לעולם האמת עם שק ריק, עם קופה ריקה. לא משקיעה כלום בחלק הרוחני שלו. יש אנשים שמשלבים בין שני הדברים. גם מתענגים בעולם הזה, וגם דואגים לקיים מצוות, מידות טובות, ולעשות מעשים טובים. אלה הולכים עם קופה חצי ריקה. יש אחרים שיודעים בדיוק למה הם מגיעים. הם יודעים מה המשימה שלהם, שלמענה הגיעו לעולם הזה. הם יודעים. ולכן מה שהם עושים, הם משקיעים את כל מרצם כדי למלא את הקופה, את השק, במעשים טובים, במידות טובות. אל תחשבו שאותם אנשים ש... ידעו מה המטרה שלהם, לא נהנים בעולם הזה, לא מתענגים בעולם הזה. הם מתענגים ונהנים כמו שני הטיפוסים האחרים. אלא מאי? אלה עושים את זה תחת המטריה של הקודש. הם מברכים, הם שמחים לבורא עולם. הם אוכלים ונהנים ושותים יין ובשר ומתענגים. כי סעודת מצווה בערבי שבתות, בחגים, כשהם שרים ומפייטים ועושים מצווה, הגו בעצמכם. אנחנו יושבים בערב שבת, אוכלים ושותים ונהנים ומקיימים מצווה. זו סעודת מצווה. זה הטיפוס השלישי שבאמת צריך לחכות ולראות בו כדוגמה אמיתית. שאדם, כשבא לעולם הזה, צריך לדעת מהמשימה. כל אחד בא עם משימה, והלב של כל אחד יודע מהי המשימה שלו. אמרתי שהבנים, שהקרובים, יש, אומרים קדיש, וחכמים אומרים שהקדיש, יש לו סגולות גדולות מאוד. הם יכולים, הקדיש יכול להוציא אפילו את הנפטר מגיהנום ולהעביר אותו לגן עדן, עד כדי כך. אנחנו יודעים את זה בתוך סיפורים שונים. הקדיש הוא בכוונה כתוב בארמית, לא בלשון הקודש. ואנחנו יודעים שכל דבר בתפילה שכתוב בארמית, זה כדי לכסות אותו מהמלאכים, כי המלאכים לא יודעים ארמית. מפני שבעצם כאן, בקדיש, אנחנו משבחים את בורא עולם, התגדל והתקדש שמי הרבה, אנחנו מגדלים. אגב, אין אף מילה שם על הנפטר. ומדוע קושרים בין הקדיש לבין הנפטר? כדי לומר למשפחה, לקרובים, לבנים, שצריכים לקבל עליהם את הדין, למרות שבעצם הם עכשיו נמצאים באבילות. למרות שקשה להם, אבל מקבלים עליהם את הדין התגדל והתקדש שמי רבה. ובגלל שזה, שהוא כתוב בארמית גם כן, אין לומר קדיש אלא בעשרה. מפני שכשאדם לא מתפלל בעשרה אלא ביחיד, המלאכים הם שמעבירים את התפילה שלו לשמיים. המלאכים... לא מבינים ארמית, לכן כדאי שתפילה, תפילה של קדיש שהיא כתובה בארמית תיאמר בעשרה, כי כשיש עשרה השכינה נמצאת, היא קיימת למטה. ולכן חשוב מאוד שאדם אה, יאמר את הקדיש בעשרה וכל קדיש שהוא מוסיף יש לזה איזה דיווידנד, יש לזה איזה הנאה לנפטר. אבל חכמים אומרים שכדאי לחבר עם שיעור. כפי שאמרנו, גם כדאי לקבל על עצמו איזושהי מצווה שלא קיים לפני כן, או שהיה רפוי בה בקיומה, כך גם שיעור של תורה. יש לזה חשיבות, אם הוא קיבל על עצמו להשתתף בשיעור קבוע, יש לזה חשיבות אדירה, במיוחד אם הוא עושה את זה בשבת. מצאתי במקום מסוים ששיעור שעה אחת בשבת שווה לאלף שעות של לימוד תורה ביום חול. וכשאדם קובע לעצמו אפילו שעה אחת את השאלה הראשונה ששואלים בעולם האמת את האדם, קבעת עיתים לתורה? יש לו אפשרות לענות כן, כי שם לא שואלים אותו כמה דפי גמרא למדת, כמה ספרים עיינת בהם או כמה תלמידים למטה. זה כבר חשבון אחר, אבל לשאלה הזו, האם קבעת עיתים לתורה אפילו פעם אחת בשבוע, יש לו את האפשרות לענות כן, זה קביעות עיתים לתורה. אנחנו יודעים שאדם צריך להסתכל על גדולי עולם, על האבות, כי הסיפורים בתורה הם לא סיפורים שנאמרים לשם היסטוריה, אלא נאמרים כדי שנלמד מהם. ובזה אני מסיים. מסופר על רב שהלך לבקר אצל המגיד מדובנה. ואז התלמידים שלו, אחרי שהוא חזר, שאלו אותו. נו, ספר לנו איזה תורה למדת מפי המגיד. הוא אומר, לא הלכתי כדי ללמוד תורה, אלא כדי לראות איך הוא קושר מן עליו. ההתנהגות של האדם, המידות הטובות של האדם, הם מהותו של האדם. היו ברוכים.